דומה שרבים בציבור כבר מבינים שאנחנו צריכים ישראל חדשה, אבל לא יודעים מה זה בדיוק. אז דוקטור סגי אלבז, אתה מרצה בחוג למדע המדינה באוניברסיטת תל אביב, אבל אתה עמית מחקר במכון למחשבה ישראלית, וביחד עם פרופסור אבנר בן זקן, חיברתם ביוק ספר שמדבר על ישראל חדשה, השבר והתיקון משיטה יחסית לבחירות אזוריות. נכון, אז השם ישראל חדשה נשמע שם מאוד גדול ובומבסטי, שכן הספר בעיקרו עוסק בצורך לשנות את שיטת הבחירות בישראל, כלומר להפוך אותה משיטת בחירות יחסית ארצית לשיטת בחירות אזוריות, בדומה אגב לרוב המדינות הדמוקרטיות בעולם, במיוחד ב-OECD, משום שאנחנו סבורים ששינוי שהוא לכאורה נשמע שינוי טכני, כן? שינוי פרוצדואלי, בסופו של דבר יכול לייצר פה שינויים פוליטיים, ערכיים ופרקטיים משמעותיים שיכולים להשפיע גם על המבנה ועל הלכידות של החברה הישראלית ועל היציבות של המערכת הפוליטית. ואני יכול כמובן גם להסביר מדוע אני חושב שהשיטה היחסית הנוכחית היא פשוט שיטה הרסנית. אז בואו נדבר על השיטה הנוכחית. יש לנו מפלגות, יש לנו אחוז חסימה שנועד למנוע ממפלגות, מה שהיו קוראים להם מפלגות קצה או מפלגות שוליים או מפלגות קיקיוניות, אבל אנחנו רואים שאפילו אחוז החסימה הוא עדיין נמוך יחסית, ונכנסות מפלגות שסוחטות את המפלגות היותר גדולות, ואפילו הגענו למצב שראש ממשלה נבחר שהוא ייצג בסך הכל 7 מנדטים, זאת אומרת הכל אפשרי, ואני ככה קורץ לאיזה מדינה באירופה, למשל דנמרק, שהם חיים עם ממשלות מיעוט מ-1911, וכמו שאומרים, האם לכך נועדנו להיות כל הזמן בממשלות מיעוט? אז כן, אם אנחנו צריכים באמת להמשיך את הסקירה ההיסטורית שלך, ואחר מכן אולי באמת נוכל גם להסתכל מה קורה במדינות אחרות, ששם באופן לא מפתיע רובן מאמצות את שיטת הבחירות האזורית, אנחנו יכולים באמת לראות שהמערכת הפוליטית בישראל, או הרכב הממשלתי, הקואליציות בישראל, מבוססות על ערב רב של מפלגות. אמצע שנות ה-80 היו לנו שתי מפלגות דומיננטיות וכמה מפלגות קטנות. היום אנחנו רואים שלמעשה יש מפלגה אחת שהיא די דומיננטית, היא גם לא גדולה כמו מפלגות הליכוד והמערך, ולפני כן כמובן עבודה ומפאי של פעם, אבל גם היא כשלעצמה תלויה במפלגות, בזהות ובהרכב המפלגות האחר, שמשליך באופן מיידי ומשמעותי על מדיניות הממשלה, משום שהיום לכל מפלגה וכל שברי מפלגה יש את האפשרות להשפיע באמצעות חברי הכנסת שלה על המדיניות הכוללת, על חלוקת התפקידים, על הקצאת המשאבים, ובסופו של דבר זה מייצר לנו מערכת פוליטית שהיא בעיקר מוטה סקטור, מוטה מגזר. אין כאן חשיבה כללית, אין פה חשיבה ישראלית מדינתית שחושבת קודם כל על טובת הכלל ולא על טובתו של מגזר או סקטור מסוים. אני חושב שבבסיס, מה שבסופו של דבר מייצר את חוסר האמון כלפי המערכת הפוליטית בישראל, זו העובדה שאין לנו בכלל השפעה על זהות חברי הכנסת או הנציגים שיוכלו לייצג אותנו בכנסת. משום שאנחנו בסופו של דבר מצביעים למפלגות, לרשימות שהן סגורות, הרשימות נקבעות או על ידי יושב ראש המפלגה, כלומר עד כמה אתה באמת נאמן ליושב ראש המפלגה, או על ידי מרכז מפלגה, בעבר גם הייתה איזושהי ועדה מסדרת, אבל אין לך באמת השפעה ישירה על זהות חברי הכנסת, על האנשים שאתה באמת רוצה שהם אלה שידאגו לצרכים ולאינטרסים החשובים לך. וגם במפלגה היחידה שכן מקיימת פריימריז, הליכוד למשל, אנחנו יודעים שחלק לא מבוטל מחברי הכנסת נבחרים שם על בסיס קרבתם לקבלני קולות, על בסיס היותם חלק מדילים שנרקחים לא בגלל כישורים או בגלל ניסיון או בגלל איזשהו תפקיד ביצועי חשוב שהם מילאו קודם,
אלא על בסיס קרבתם למוקדי הכוח. ולכן נוצר בעצם נתק מאוד גדול, פער מאוד גדול, בין הבוחר לבין המבחר. כלומר, יש פה בעצם גם פער בין הסמכות שחברי הכנסת מקבלים מעצם העובדה שהם ממלאים תפקידים מאוד חשובים, בין אם זה בכנסת עצמה, בוועדות השונות, ובין אם זה בממשלה, לבין היכולת שלנו לדרוש מהם אחר כך דין וחשבון. בשפה או בעגה האקדמית יותר זה נקרא אחריותיות, כן? accountability. כלומר, עד כמה אנחנו באמת יכולים לפקוח עין על אותו חבר כנסת שקיבל את המנדט מאיתנו, כן? על מנת להוציא לפועל את הדברים שהם חשובים, שוב, בעיני רוב הציבור, אני לא יכול להגיד שכל הציבור, כן? אבל היום מה שקורה זה שבסופו של דבר ראש הממשלה והמפלגה המרכזית, לא חשוב אגב אם זה מימין או משמאל, הם לרוב נתונים ללחצנות, ללחצים ולסחטנות, סליחה, של מפלגות קצה, של מפלגות וטו, שהן ברובן גם מפלגות מאוד קיצוניות שלא משקפות את דעת רוב הציבור. בוא נוסיף גם את אלה שנבחרים על ידי הרבנים, זאת אומרת הריבון נמצא למעלה והרב הוא השליח או מועצת הרבנים, שזה גם ש"ס וגם אגודת ישראל, וגם לציונות הדתית המשיחית יש את הרבנים שהם בעצם המוציאים ומביאים. נכון שלפעמים הם עושים בחירות, למשל מפלגתו של סמוטריץ', אף פעם אני לא יודע למה הם שייכים בדיוק, בית יהודי, ציונות, הם כל הזמן מחליפים את את הזהויות, שזה גם כן תופעה מעניינת, ובעצם הרב הוא זה שמחליט, אז הוא כמו מנהיג המפלגה. נכון, שזה אקט מאוד לא דמוקרטי. יבואו ויטענו כנגדך שמרבית הציבור שבוחר במפלגות החרדיות הוא כשלעצמו מקבל את סט הערכים שבמסגרתו מי שמחליט בסופו של דבר זה הרבנים המשפיעים המרכזיים, מועצת חכמי התורה, בשיתוף עם ראשי המפלגות, וכך למעשה בעצם נקבעת הרשימה. אבל אם אנחנו רוצים להתייחס להליכים הללו ולבקר אותם מבחינת מה שאנחנו כאזרחים במדינה דמוקרטית או במדינה שאנחנו רוצים להאמין שהיא עדיין דמוקרטית, אנחנו כן מצפים שתהיה לנו השפעה על זהות חברי הכנסת. אם אין לנו את האפשרות להשפיע על אותם נציגים שיוכלו לייצג אותנו בכנסת, הרי שאין לנו גם שום אפשרות לדרוש מהם אחר כך דין וחשבון על מה שהם עשו או לא עשו, משום שלא אנחנו מחליטים מי מהם יוכל לייצג אותנו בכנסת. אתה יודע, זה מעניין מה שאתה אומר, כי הייתי באיזה כינוס שדיבר דווקא מישהו מיש עתיד, ושאלנו אותו, למה אתם מתנהגים כמו שאתם מתנהגים, ואתם מדברים בברוטליות ובגסות רוח? הוא אומר, אבל זה מה שהציבור אוהב. זאת אומרת שכאילו יש להם איזה טענה או איזה פרדיגמה או איזה תפיסת עולם שמה שהם עושים הם משרתים את הבייס שלהם, את הבסיס שלהם, את החבורה שבוחרת בהם או מי שהם מעריכים שבחר בהם, אבל זה לא ברור מי זה מי. נכון, היום אתה צריך כמה שיותר לצעוק וכמה שיותר להיות פרובוקטיבי ולנסות ולבדל את עצמך מאחר כדי לקבל תשומת לב, קודם כל תשומת לב בתקשורת. אנחנו יכולים לראות, ולדעתי גם נעשו בדיקות או מחקרים, כמה פעמים השר בן גביר, עוד לפני שהוא התמנה לשר לביטחון לאומי, כמה פעמים הוא הוזמן לאולפני הטלוויזיה, אל מול חברי כנסת אפורים יחסית, שעשו עבודה פרלמנטרית חשובה, אבל רוב הציבור אין לו מושג אפילו מה שמה, כן? אז כמובן העובדה שאתה מקבל בולטות, רק בגלל שאתה מצליח לא רק לבדל את עצמך מאחר, אלא גם לבטא את הייחוד שלך, ובמקרים מסוימים גם את השנאה שלך אל האחר, זה כבר כשלעצמו נותן לך איזשהו נקודת יתרון ביכולת שלך אחר כך לפנות לקהל הרחב יותר, או אפילו לבייס שלך, על מנת באמת להשיג את הקולות שנחוצים לך, לא רק כדי להיכנס לכנסת, אלא גם כדי באמת להפעיל מנופים פוליטיים מאוד משמעותיים על ראש הממשלה, ואנחנו רואים את זה היום בצורה שהיא מאוד מאוד בולטת וניכרת, עד כדי כך שלפעמים לא ברור לנו מי ראש הממשלה, אם זה ביבי או אם זה באמת סמוטריץ' ובן גביר.
אתה יודע שאני מסתכל הרבה על רשת איקס, מה שהיה טוויטר, ואתה רואה כמה סמוטריץ' וכמה בן גביר וכמה טלי גוטליב וכל האלה שהם בולטים מצד, בעיקר מהצד הימני, זאת אומרת אנשים שמקבלי החלטות והם כאחרוני הצייצנים או גדולי המשפיענים, זאת אומרת שהם עובדים חזק מאוד בקשר והם אומרים, עזוב אותי עכשיו משינויים, הנה זאת התקשורת שלי עם האזרח ואני מקבל המון לייקים ובאמת אתה רואה את כמות הצפיות, זה, לפעמים אני חושב שסמוטריץ' הוא כוכב רשת, זה בן גביר בוודאי שהוא כוכב רשת, ללא ספק, וטלי גוטליב ועוד כאלה, אז אתה אומר, אולי זה המודל של הזיקה אל האזרח, המודל החדש, כיכר העיר החדשה. כן, ממש, ממש ככה. אני חושב שהימין, ובעיקר הימין הקיצוני, היטיב לנצל את הפלטפורמות של הרשתות החברתיות כדי באמת לייצר בולטות תקשורתית ותהודה תקשורתית, כי לאחר מכן המסרים שהם מעבירים לציבור שלהם ללא שום תיווך דרך הרשתות החברתיות, במקרים רבים זה גם מגיע לאחר מכן למהדורות החדשות בטלוויזיה. אנחנו גם יודעים שהרשתות החברתיות עצמן מעודדות את מי שיש לו, מי שנתפס כיותר קיצוני ויש לו את היכולת לזקק מסרים בצורה שהיא יותר פרובוקטיבית, כך גם האלגוריתם מאפשר לאותו פוליטיקאי להגיע ליותר ויותר קהלים, משום שיותר ויותר אנשים משתפים. הרי מה, אנשים נוטים לשתף את מה שתופס את העין, או את מה שהוא ככה, אתה יודע, די בנאלי או אפילו משעמם, ואין ספק שהם יודעים לנצל את הפלטפורמה הזאת בצורה כל כך מיטבית, שזה נותן להם בסופו של דבר יתרון מבחינת חשיפה, מבחינת בולטות תקשורתית. כלומר, אנשים יודעים לזהות מי הם. עוד דבר שככה במובלע מהדברים שאמרת, זה העובדה שמכיוון שהשיטת הבחירות הנוכחית מעודדת סקטוריאליות ומבליטה את המגזר, יוצא ש אתה מראש פונה לקהל יעד, זה בלשון שיווקית זה נקרא תרגות, כן? יש לך את היכולת לנצל את הפלטפורמה כדי לפנות לקהל מאוד ממוקד, שהוא ממילא כבר משוכנע, כלומר גם אם אתה, גם אם יהיה מישהו שינסה לאתגר את קו המחשבה של חלק מהתומכים של אותם מפלגות קצה, בעיקר בימין, הסיכוי שלו באמת לשכנע מסה קריטית של קולות היא מאוד, הסיכוי הוא מאוד נמוך, משום שהם כבר כל כך נאמנים לתפיסות שהם מכירים, שהם יעשו את הכל על מנת להוכיח למישהו שבא, שמנסה לטעון את ההפך, שהוא טועה, גם אם העובדות או המציאות מראים שאתה טועה. ולכן מאוד קשה, וזה מה שאנחנו גם טוענים, שהשיטה היחסית הנוכחית בעצם מעודדת את התופעות הללו. כלומר, במקום לבנות את הלכידות החברתית, אני לא מדבר על אחדות, על חשיבה אחידה, אנחנו חיים בדמוקרטיה וטוב שאנשים חושבים שונה זה מזה, אבל העובדה שיש תחושה של עדריות כזאת, היא נובעת מהיכולת של הרבה מאוד אנשים לחוש זהות הרבה יותר קרובה ועמוקה לשבט ולא למדינה. ומכאן גם הבעיה שאנחנו מתמודדים איתה היום. כן, כשאני מנסה להעלות את הנושא טוב משותף, אז יש איזו התנגדות. לא, לא, אני צריך לדאוג לעצמי, אני צריך לדאוג. אין את המחשבה שהייתה פה בראשית הציונות, ניסו להכניס סולידריות. היו המון קשיים וקבלת פנים לא יפה למזרחים, כי מלכתחילה חשו דחייה אליהם, ולעולים החדשים שבאו מארצות שהם לא מהמיינסטרים שהיה. המון בעיות, התימנים, כל הדברים האלה, אנחנו חווינו פה המון מכות, אבל היום אנחנו הגענו, כמו שאומרים, לריסוק מוחלט של הכל, שאפילו הסיפור המזרחי והתימני וכל הדברים האחרים הם חלשים יותר לעומת מה שקרה, כי היום אנחנו פשוט ברסיסים. זה נכון, אני חושב שהיום הגענו מקצה אחד לקצה שני, כלומר אם אנחנו מסתכלים על השנים הראשונות לאחר קום המדינה והניסיון לייצר כאן איזשהו כור היתוך שבעצם טשטש את ההבדלים שישנם בין המרכיבים השונים בחברה הישראלית, בין מי שהוא מזרחי או יוצא עדות מזרח לבין יוצאי מדינות מזרח אירופה למשל, הרי שהיום הגענו לקצה השני שבו אנחנו בעצם מנסים לעודד פוליטיקה של זהויות, כלומר
כלומר לנסות ולהדגיש את מה שמבדיל בינינו ולא את המשותף לנו. אני בתפיסה שלי חושב שאנחנו צריכים לתת כן מקום לכל קבוצה לבטא את התרבות שלה, את מערכת האמונות והתפיסות שלהם, ולצד זה אנחנו חייבים ליצור מנגנונים משותפים, ליצור מבנים שיאפשרו לנו לעבוד גם כחברה משותפת, שאם לא נעשה כן, אנחנו פשוט נמשיך בתהליך הפירוק שכבר עובר על החברה הישראלית ועל המדינה הישראלית. כך שצד אחד אני בא ואומר שהניסיון לייצר כאן כור היתוך היה ניסיון די מלאכותי, כי בסופו של דבר הוא שימר את התרבות ההגמונית, זה מצד אחד, ומצד שני הניסיון למשוך לקצה האחר ולטעון שאם כור ההיתוך נכשל אני עכשיו צריך לבדל את עצמי ובעצם להציב את התרבות שלי כתרבות המכוננת החשובה שצריכה להאפיל, כן, באלף ובפי על התרבויות האחרות, זה מביא אותנו למצב שבו אנחנו למעשה מתפרקים לרסיסי קבוצות או לשבטים. עכשיו בסופו של דבר אנחנו באמת צריכים לאפשר לכל קבוצה לבטא תפיסות עולמה, אבל לפני זה עוד גם למצוא את כל אותם מנגנונים, נושאים ותחומים שבסופו של דבר יאפשרו לנו לעבוד בשיתוף פעולה. יש את המשפט הידוע שאין עליו אף חותם, אבל הוא בא מהמערב הפרוע, אם לא נהיה תלויים זה בזה, נהיה תלויים זה לצד זה, שבעצם כי אז באמת, למה זה נולד? כי באמת הם רבו אחד עם השני, והופס כתב את הספר שלו על לוויתן בגלל כל המלחמות הבלתי פוסקות, שלפחות בוא נראה איזה לוויתן דמיוני, שיהיה האויב המשותף הדמיוני, שאולי יחבר בינינו, אבל אנחנו צריכים למצוא את הטוב המשותף, שאנחנו לא מצליחים למצוא, ולפני שנעבור לשיטה האזורית, ונבין את היתרונותיה, יש גם בעיה שאני נתקל בה יותר ויותר של חוסר מוסר, חוסר אתיקה. אנחנו מדברים רק על שלטון החוק ולא מדברים על זה שאנחנו רוצים נבחרי ציבור שיהיו אתיים ויהיו מוסריים. ואתה יודע מה? אני אפילו מעז ואומר, אני הרבה שנים טוען את זה, שאני רוצה נבחרי ציבור שהכשירו אותם למשימה. זה קצת דומה לגרנד דה קול בצרפת, שאתה לומד להיות פוליטיקאי. אז זה לא ממש מה שהם עושים, אבל כן צריך ללמוד להיות נבחר ציבור, לדעת מה זה התפקיד הזה. כמו שאנחנו לומדים להיות רופאים, אנחנו לומדים להיות רופאי מוח, אנחנו לומדים להיות עורכי דין עם התמחויות, במדעי יש התפלגויות, למה אין את זה בפוליטיקה? כדי שנקבל אנשים שהם מוכשרים יותר, לא נגיד כל אחד יכול ובזה לגמור. בדיוק כך, ואנחנו טוענים בספר שהשיטה הנוכחית בעצם מעודדת את הפוליטיקאים לא לחשוב בצורה מקצועית, לא לחשוב בצורה עניינית, לא לפעול לטובת כלל הציבור, אלא לנסות לקדם את אותם מגזרים, שבטים, שלאחר מכן יתמכו בי על מנת שאני אוכל להיבחר פעם נוספת. יש משהו מובנה מאוד עמוק בשיטה הנוכחית שבעצם מטשטש את ההבנה שאנחנו צריכים לפעול לטובת אינטרסים חברתיים, כלכליים, תחבורתיים, סביבתיים, נושאים שיש לנו את באמת, קודם כל שהם נושאים מהותיים וקיומיים ויומיומיים לצרכים שלנו, ויש לנו את היכולת לפעול בשיתוף פעולה על מנת לקדם את אותם נושאים שישרתו את כולם, הם לא ישרתו סקטור מסוים. כלומר, אני לא מדבר כרגע על נושאים או תחומים שהם אולי יותר קונפליקטואליים, ושם באמת צריך גם לחשוב לראות איך ניתן, למרות כל ההבדלים בנושאים שקשורים למשל לדת, כן? נושא של דת ומדינה, איך בכל זאת אנחנו יכולים להמשיך ולקיים כאן חיים משותפים. הטענה שלי ש באמצעות הבחירות האזוריות אנחנו נוכל לפעול לשיתוף פעולה על מנת לקדם את האינטרסים שמשותפים לנו, שנוגעים לאזור, למקום שבו אנחנו בעצם חיים ומתגוררים, והעובדה שכרגע אנחנו, אין לנו את היכולת להצביע לנציגים שלנו בכנסת, אלא לרשימה שהיא בעצם רשימה סגורה, גם מאפשרת לדרך כלל יושב ראש המפלגה לייצר שליטה לגבי זהות חברי הכנסת, שמבינים או יודעים שאם הם לא יהיו נתונים למשמעת
של יושב ראש המפלגה, הם למעשה או יושעו או שיוטלו עליהם, תוטלנה עליהם סנקציות, ומכאן החשיבה שלהם לא חשיבה לטווח ארוך, אלא חשיבה של איך אני מצליח לרצות את יו"ר המפלגה, איך אני מצליח לרצות את אותן קבוצות שתומכות בי. ראה כמובן גם התחקיר שרביב דרוקר עשה במקור כנגד השרה מירי רגב, שם זה ממש צועק צועק למרות שכל לשמיים. מי שמסתובב, ויצא לי להסתובב בהרבה פריימריז במסגרת המחקר שלי, הכל בנוי על דילים, ואתה יודע בדיוק מי זה הקבלן שלך, ואיזה רשימות קיבלת מביבי, איזה, או מראש מפלגה אחרת, זה לא משנה, זה גם היה, אני הייתי בפריימריז של עבודה, של קדימה, של ליכוד, ואפילו של המפלגה הקומוניסטית, של חד"ש, ואתה רואה שהדילים אצל כולם קיימים, זאת אומרת כולם יודעים עם מי אני צריך לחבור, אני וסגי אנחנו החלטנו שזאת הרשימה שלנו, והוא החליט עם הרשימה שלו, וכל אחד עם ה... זאת אומרת הנושא הזה מוכר, זאת אומרת גם בהגדרת הקשרי פוליטיקאים ועיתונאים, אנחנו מכירים את העניין של הטנגו מצד אחד, שיש טנגו בין הפוליטיקאים לעיתונאים, ויש גם את המודל של ה-PMP, לוקס. media and politician, זאת אומרת מעגלים, אז אנחנו יודעים שהקשרים האלה קיימים, זאת אומרת זה לא, והשאלה איך בבחירות אזוריות, ובוא תסביר באמת מה הכוונה, איפה פה אנחנו ננטרל, כי יש פה גם מרכיבים אנושיים, זאת אומרת, אתה ואני חברים, ואנחנו רוצים לעזור אחד לשני, אפילו ראיתי תופעות שמישהו שהוא מהליכוד, והוא חבר של מישהו אפילו בעבודה, הוא הולך לעזור לו. אנחנו אז בני אדם. זה רק מחזק את הטיעון שלא מדובר בשיוך פוליטי מסוים, כלומר זה לא שהשיטה משרתת יותר את הימין או משרתת יותר את השמאל, למרות שיש מי שכן מנסה להיאחז בתמיכתו בבחירות האזוריות, כי הוא כבר עושה חישובים פוליטיים איך השיטה החדשה תוכל לעזור לו. אז לא, אנחנו קודם כל צריכים רגע לצאת מהנישה הקטנה הזאת שלנו כאן ולהסתכל רגע החוצה ולשאול את עצמנו איך יכול להיות שלמעט ישראל, הולנד וסלובקיה, כל המדינות ב-OECD, בכל המדינות ב-OECD יש בחירות אזוריות. כלומר, מה הם יודעים שאנחנו לא יודעים, אוקיי? אז אם אני לרגע ממשיך את הניסיון להסתכל קצת החוצה, אז ובאמת לפתוח את הפריזמה ההיסטורית, אנחנו יכולים לראות שאחת מהסיבות שבגללה מדינות באירופה אימצו את מודל הבחירות האזוריות, זה היה כחלק מתהליך הדה-נאציפיקציה, בטח בגרמניה, אבל גם במדינות אחרות שחששו מאוד מעלייה של מפלגות קיצוניות במסגרת שיטה יחסית, שמאפשרת באמת להרבה מאוד מגזרים לתת את הקול שלהם למפלגה שתייצג את אותם קולות קיצוניים, במיוחד בתקופות משבר, שאז באמת יותר קל לגייס את מי שהוא קצת מיואש, או את מי שבאמת חושב ש... אנחנו צריכים אולי לתלות את עצמנו, את תקוותנו באיזושהי תפיסה אחרת שלא, שלא ניסינו. מה יש איזה שהם מנגנונים מובנים בבחירות האזוריות שמונעות מהרבה מאוד מפלגות קיקיוניות או מפלגות קיצוניות, לא בהכרח להתמודד, אבל להגיע להישגים אלקטורליים משמעותיים שלאחר מכן יכולים להשפיע על המדיניות הכוללת. אז קודם כל אנחנו יודעים ש... דיברנו קודם לכן, כן, על הקשר הזה שיש בין בוחר לנבחר, דיברנו על הנושא של אחריותיות, שזה שני דברים שאנחנו יכולים לקדם אך ורק במסגרת של שיטת בחירות אזורית, משום שכשאני מכיר את הנציג שאמור לשקף את עמדותיי בכנסת, הרבה יותר קל לי לאחר מכן גם לתבוע ממנו, או לשנות את עמדותיו, אם הוא באמת לא עומד בהבטחות שהוא עצמו דיבר עליהם ערב הבחירות, וגם הנציג עצמו, מכיוון שהוא יודע שיש לו איזושהי אחריות מסוימת על ציבור שבחר בו, צריך לשמור על קשר עם אותו ציבור, לנסות ולהבין ממנו מהם הצרכים שלו, מהם התביעות שלו, מה מעיק עליו, כמובן גם לנסות ולמצוא איזשהם פתרונות שיבטיחו גם את עתידו הפוליטי, כי בסוף פוליטיקאים הם פוליטיקאים, הם רוצים להמשיך ולייצג את הציבור שלהם, אלא שבמקרה הנוכחי, במסגרת של בחירות אזוריות,
החשיבה שלהם כבר לא תהיה רק חשיבה של שמור לי ואשמור לך, או איך אני יכול ככה לנסות ולקדם את המקורב שלי, או איך אני יכול להשביע את רצונו של יושב ראש המפלגה. לא, זה קצת, האמת, קצת דומה, לא בדיוק, אבל קצת דומה למה שקורה היום בשלטון המקומי. תסתכל, תראה שכבר אין היום הרבה מאוד ראשי עיר שמזוהים עם מפלגה מסוימת. אתה גם יכול לראות, וזה היה מעניין להסתכל על זה גם ערב הבחירות האחרונות לרשויות המקומיות, שחלק מהם, כחלק מהקמפיין שלהם, גם אם הם היו מזוהים עם מפלגה מסוימת או היו מזוהים עם קבוצה מסוימת, הם מראש פנו לכלל הציבור ברשות המקומית או בעיר שבה הם התמודדו. כי הכוונה, תראה, כי גם אם אנחנו למרות שיש פה איזה מעקש, משהו שמפריע, נניח אם אני ראש עירייה מטעם הליכוד, אבל רצתי כעצמאי, עדיין אני עם זיקה לליכוד, כי אני אולי רוצה לקפוץ למקפצה אחרת, ואני רוצה להיות נאמן, למשל למירי רגב או לדודי אמסלם, כי אני תלוי בהם. זאת אומרת, ויכול להיות שגם אנשים אומרים, וואלה, אני אצביע לו כי הוא בקשר איתם, אז אנחנו נרוויח מזה. זאת אומרת שזה יכול ליפול לכמה מקומות, וכאן נכנס באמת הסרגל האתי. אבל הציבור, בטח ציבור שהוא יחסית, כן, ציבור קטן שבוחר לראש עיר, או בוחר למישהו שאמור לייצג את מחוז הבחירה, אם וכאשר אנחנו מייחלים או מקווים שכן תהיינה כאן בחירות אזוריות, הוא מספיק חכם, יש לו יכולת לבקר את הנציג שלו בכנסת, בכדי לדעת האם הוא באמת מגיע כדי לעבוד כמו שאתה אומר, האם הוא באמת מגיע כדי באמת להתמודד ולעבוד ולשמור על אתיקה בסיסית, האם הוא רוצה לקדם את המקום, את האזור שבו אני מתגורר, מבחינת כבישים, מבחינת תחבורה, מבחינת בריאות, מבחינת איכות סביבה. יש כל כך הרבה באמת דברים שראשי עיר למשל טובים, הם נבחנים בדיוק על הדברים הללו. עכשיו אני חושב שבמסגרת בחירות אזוריות יש עדיין את הקשר עם מה שקורה ברשימות, לא ברשימות הארציות, אלא מה שקורה בממשל המרכזי, משום שאתה מתמודד, אומנם מייצג אזור מסוים, אבל אתה חלק ממפלגה מסוימת, מפלגה ארצית, לא ממפלגה סקטוריאלית, משום שאם מפלגה סקטוריאלית תרוץ במסגרת בחירות אזוריות, היא תצטרך לזכות ברוב מוחלט באזור הבחירה שהיא רצה בו. אז יכול להיות שבאזורי בחירה מסוימים היא כן תשיג ניצחונות, אבל בשקלול הכללי יותר יהיה להם מאוד מאוד קשה לייצג ציבור שולי שמבוסס על זהות, על פוליטיקה של זהויות. היא תצטרך לייצר חיבורים למוקדי כוח פוליטיים נוספים, על מנת שבסופו של דבר הם תוכל לממש את התפיסות שלה, והתפיסות הללו לא יהיו מוטות לטובת סקטור מסוים, אלא לטובת ציבור רחב יותר, משום שהנבחר ידע שאם הוא יסטה מהעקרונות שבשמם הוא נבחר, סיכוי טוב שבבחירות העוקבות הוא כבר לא ייבחר. איך אנחנו מחלקים את המדינה הקטנה הזאת שהיא פשוט סיכה, זאת אומרת מדינה צפופה במקומות מסוימים, זאת אומרת בוא נאמר באזור תל אביב זאת מדינה בפני עצמה, יש עכשיו מקומות שהם חלשים יותר, חזקים יותר, איך אנחנו מתגברים על זה? יש לנו את הצפון שהוא, איך נחלק אותו, את הדרום, איך נחלק, איך נסתכל על אילת, הערבה? כן. אז קודם כל צריך לקחת בחשבון שגם מדינות כמו לוקסמבורג, 2500 קילומטר מרובע פחות או יותר, לוקסמבורג זה כמו תל אביב, נכון, אתה צודק. כן, אוכלוסייה של כ-700 אלף איש, גם שם יש בחירות אזוריות. אפילו במלטה, שהיא עוד יותר קטנה מלוקסמבורג, גם שם יש חלוקה ל-15 אזורי בחירה. כן? המקום הקטן הזה יש שם חלוקה בתוך מלטה עצמה ל-15 אזורי בחירה. כלומר, הטיעון של מדינה שהיא קטנה יחסית מבחינתי לא תופס. מה שכן, אנחנו באמת צריכים להיות מאוד מאוד זהירים בנושא של החלוקה לאזורי בחירה, כדי למנוע טענות שיש מי שמייצר את החלוקה על מנת לנסות ולהטות את תוצאות הבחירות. כלומר, לייצר את החלוקה במובן הזה ש באזורים מסוימים אני אוכל להבטיח את הניצחון של מפלגה שאני יודע ששם אותה מפלגה יש לה מוקד תמיכה די רחב. אז מה שאנחנו בעצם מציעים
זה להתעלם רגע מכל השיוך האוטומטי של אוכלוסייה מסוימת בעיר מסוימת או ברשות אזורית מסוימת למפלגה, באמצעות בעצם חלוקה, לחלוקה שהיא גיאוגרפית לחלוטין, ל-120 מחוזות בחירה, שווים פחות או יותר מבחינת מספר האוכלוסייה בכל אזור, או מדויק יותר אפילו להגיד, מבחינת מספר בעלי זכות הבחירה. על פי החלוקה שאנחנו עשינו, אם אנחנו מחלקים את המדינה שלנו ל-120 מחוזות בחירה, יוצא שסדר גודל של כ-54-55 אלף, עם סטיית תקן של אלפים בודדים לכאן או לכאן, מייצגים כל אזור בחירה. עכשיו, האזור בחירה הוא גיאוגרפי לחלוטין, כלומר יכול להיווצר מצב, כן, באזור שבו לדוגמה רהט ממוקמת, אני לוקח לדוגמה את רהט משום שרהט היא העיר הערבית הכי גדולה בישראל, ותמיד נשמעות הטענות של רגע, אם אנחנו נייצר בחירות אזוריות אז אתה תמנע מערבים באזור מסוים למקסם נגיד את כוחם הפוליטי או מתושבי פריפריה. לא, אנחנו נייצר מצב שבו, תכף אני אגיע לרהט, אני לוקח בכוונה כדוגמה את אזור הנגב, שבו הנגב הוא הרי היום 60%, כ-60% משטח מדינת ישראל, אבל מספר חברי הכנסת שגרים בנגב הוא מזערי, וגם אלה שגרים בנגב הם לא בהכרח מייצגים את הנגב משום שהם נתונים להשפעות של מנגנוני המפלגה או להשפעה של יושב ראש והם המפלגה, כלומר. מחויבים למפלגה ולא כל כך לבוחרים שלהם, בדיוק, למרות שהם נכון. אומרים אני מייצג את הבוחרים. קח את אלמוג כהן, שבכוונה אני לוקח אותו, הוא אומר אני מייצג את התושבים שלי, אבל לא, אתה מייצג את האינטרסים של המפלגה שלך. נכון, וקל גם לבחון את זה, לראות באמת מה הוא עשה לטובת קידום אזור הבחירה שלו, העיר שממנה הוא הגיע, אופקים אם אני לא טועה. במקרה הזה, אם יש למשל עיר שאין בה 55-54 אלף בעלי זכות בחירה, משום שזו עיר קטנה יותר, היא יכולה להתאחד עם מושבים, קיבוצים, ראשי מועצות, כך שהן יותר קטנות, בניסיון באמת לייצג את האזור שממנו הם מגיעים. עכשיו, האזור שממנו הם מגיעים סובל לרוב מבעיות תשתיתיות, מבעיות של תעסוקה. כלומר, היכולת שלנו לחשוב לרגע בצורה שהיא יותר רחבה ויותר מכלילה, היא למעשה קיימת כשאתה מבין שהאינטרס שלך הוא לא שונה מהאינטרס של השכן שלך, אלא בדיוק להפך, הוא משותף לו, ויש לנו אינטרס שהאזור שלנו ייוצג והבעיות בו יטופלו בצורה עניינית ומקצועית ולא פוליטית. עכשיו שוב, אתה יכול רגע, אז להקשות אני רוצה ולומר, רק להבין נקודה מסוימת, זאת כן. אומרת שאזור הבחירה נקבע גיאוגרפית, אבל תלוי 55-56 אלף, זאת אומרת, זה לא יכול להיות מצב שאתה בחרת אזור גיאוגרפי שיש בו 12 אלף. לא, אנחנו רוצים באמת, כדי באמת למנוע את אותן טענות להטייה, שהנה פה יש אזור בחירה שיש בו רק 12 אלף בעלי זכות בחירה, והם יכולים בעצם לבחור נציג אחד, הטענה שלנו שזה צריך להיות בחירות אזוריות רוביות, כלומר שמכל אזור בחירה נבחר נציג אחד, יבואו ויטענו, רגע, מדוע האזור שיש בו 12 אלף תושבים מקבל משקל דומה לאזור אחר שיש בו פי שלושה או פי ארבעה בוחרים. אגב, יש מקומות שבהם יש את העיוותים הללו. לדוגמה, בבחירות לסנאט בארצות הברית, המשקל של קליפורניה והמשקל של מדינה כמו ויומינג הוא זה. כל אחת משתי המדינות הללו שולחות שני נציגים, שני נבחרים לסנאט בבחירות, ששוב, שם זה קצת יותר מורכב, כי יש גם בחירות לקונגרס, כן, לבית הנבחרים התחתון. וכן יש השפעה גם לגיאוגרפיה, אבל אם אנחנו לרגע מסתכלים על המודל שאנחנו מציעים לגבי ישראל, הוא בעצם מצד אחד מונע הטיה בחלוקה הארץ לאזורי בחירה, והוא באמת מאפשר ייצוג אמיתי, בטח לנגב, לצפון, דיברת, הזכרת כל מיני דוגמאות, לא על בסיס זהותי, לא על בסיס שבטי, אלא על בסיס צורך אזורי שיש בו בעיות שהן משותפות לכולם, כמו שפירטתי קודם. בוא נגיד ככה, לתל אביב יהיה ללא ספק ייצוג ענק,
כי אין מה לעשות, זה מקום גדול, ירושלים שהיא 1,000,000 תושבים, זה יהיה ייצוג ענק, אבל מה שאתה אומר שנכון, זה יהיה, זה זה יהיה יקרה. ייצוג שווה. סליחה שאני קוטע אותך, כי למשל תל אביב וירושלים על פי המודל שלנו יפוצלו ל8, אם אני לא טועה, אזורי בחירה, כדי שבאמת אנחנו נשמור על כן, המספר כל אחד של... יכול, זאת אומרת יש להם 8 נציגים, לזה אני מתכוון. זאת אומרת כן, אתה שמבחינת צודק. הנציגות, אבל מה שהשינוי שאתה מדבר עליו, שבפעם הראשונה לפריפריה יהיה, זאת אומרת שנניח הגוש של הגליל המערבי, סתם זרקתי, יביא מועמד, הגליל העליון מועמד, הגליל התחתון מועמד, זאת אומרת הרבה דברים יותר. שלפני כן לא היו, אבל עדיין הם יהיו חלשים, זאת אומרת מספרם יהיה קטן בגלל לא, לא בהכרח, הפיצול. לא בהכרח. אני אגיד לך למה. קח למשל כדוגמה את חיפה ואת הקריות, יחד בעצם יש שמונה, יכולים לבחור בשמונה נציגים, כי אתה בסוף מייצר את החיבורים, כן? גם חיפה היא עיר מאוד גדולה, ולכן אתה מייצר מספר וגם אזורי היא בחירה סביב עיר חיפה. שנחשבת לפריפריה, צריך לומר את זה נכון. נכון, בגילוי נפש, נכון, בגילוי נאות כמו נכון, שאומרים. וגם האזור של למשל הגליל, יש לך ערים כמו צפת, כמו טבריה, הרבה מאוד מושבים וקיבוצים, אנחנו עושים את הבדיקות הללו, גם שם במכלול של כל מה שהזכרתי כרגע אתה מגיע לשמונה נציגים, עכשיו כנ"ל אגב גם בנגב, מגיע לסדר גודל של 10 או 11 נציגים, יש לך את באר שבע, אל תשכח. אז יכולים להגיד לך ערבים, אוקיי, בפיזור שלנו כמה נציגים יהיו לנו, גם מספרם יקטן בהתאם. אז קודם כל זה שוב פעם באמת החשיבה השבטית הזדהותית, הנה אנחנו חוזרים לאותה אני נקודה, אתה מנסה לתת לא, מענה לכל מי כן, שישאל שאלות. אני... לא לא מצוין, טוב מאוד שאתה מקשה עליי, ככה באמת יותר קל לי להציג את הטיעונים ולנסות לפחות לשכנע למה שיטת הבחירות האזורית היא שיטה הכרחית, בטח למדינה כמו ישראל על ריבוי גווניה ותפיסותיה. אז קודם כל הערבים לא ייעלמו, הם יתמודדו במסגרת 2, 3 או 4 מפלגות. למה אני אומר 2, 3 או 4 מפלגות? כי תסתכל על המערכת הפוליטית ברוב המדינות האירופאיות, הרי שאנחנו מדברים על סדר גודל של בין 2 ל-5 או 6 מפלגות, לא 10 או 12 מפלגות כפי שזה קיים היום. כלומר, יכול להיות שהמפלגה הערבית תנסה להציג מועמדות בכל אחד מאזורי הבחירה, כולל באזורי הבחירה שבהם אין ערבים, ואם היא תזכה בקולות הבוחרים, אז אדרבה ואדרבה, אבל אנחנו יודעים שהשיטה האזורית מעודדת את שיתופי הפעולה, את יצירת הבריתות בין ערבים לבין יהודים ובין מזרחים לבין אשכנזים ואפילו בין דתיים יותר אולי מתונים וליברליים לבין חילונים. אז נכון, יהיו גם מקומות שבהם למשל חרדים בבני ברק הם יזכו במספר מושבים בכנסת במקרה הזה, אבל אנחנו באים ואומרים שגם כל מפלגה צריכה כתנאי להציג את מועמדותה לבחירות, גם לבחור מועמד מטעמה לראשות ממשלה בכל אחד מאזורי הבחירה. אם היא לא יכולה לעשות את זה, לא תהיה לה ברירה, היא תהיה חייבת להשתלב במפלגה שהיא אולי יותר שמרנית, אבל מפלגה רחבה, שהיא בעצם רוצה לתת ביטוי למגוון הקולות, בדיוק כמו שיש בבריטניה מפלגה שיותר שמרנית לצד מפלגת העבודה שהיא יותר ליברלית, ובצרפת ובגרמניה וכמעט בכל מדינה מתוקנת, אבל אין לך את ה... יש כמובן תופעות של ימין קיצוני, אפשר גם לדבר על זה, אפרופו גם מה שקורה בצרפת, למרות שגם שם יש לי טיעון טוב, למה אני חושב שאתה גם תוכל לראות בתוצאות שיהיו בבחירות בשבוע הבא, במסגרת הבחירות לסיבוב השני לפרלמנט הצרפתי, אתה תראה את החיבורים פתאום שיווצרו גם בין ימין לבין שמאל, העיקר לנסות ולמנוע את ההשפעה או את הגדילה המשמעותית שיש לחזית הלאומנית של לפן. כלומר החשיבה היא מראש לנסות ולייצר חיבורים ובריתות בניסיון לבטא את הקול של המתינות הפוליטית, היכולת שלנו גם דרך זה לייצר הכרעה שהיא מאוד ברורה. תסתכל מה קורה היום, אין שום הכרעה, יש לנו כמו שאמרת, ממשלה שלא נהנית מרוב, אמנם יש לה רוב עדיין בכנסת, אבל ראש הממשלה כבול, הוא לא באמת מסוגל להוציא לפועל את הדברים שהוא מאמין בהם,
והוא למעשה מייצר סוג של מכירת חיסול. כלומר, קודם כל לנסות ולהבטיח את הרוב שיש לי, ורק לאחר מכן לחשוב מה נכון לטובת הכלל, עד כמה באמת החשיבה היא עקומה. ואת זה אנחנו חושבים שבחירות אזוריות יכולות למנוע. זהו, כי פה בנקודה הזאת אני רוצה לשאול אותך על אזור בחירה של יהודה ושומרון, שהוא אזור שיכניס לנו את המשיחיים, למרות שיש הרבה אנשים ביהודה ושומרון שחושבים אחרת. זאת, אבל עדיין אני מאמין שהם כן יצליחו שם יותר. זאת אומרת, אבל מה שאתה אומר זה לא יהיה 10, זה יהיה פחות. שוב, אם הם יחליטו להציג את המועמדות שלהם לראשות הממשלה ובמסגרת המפלגה הם יציבו מועמד לראשות המפלגה בכל אחד מאזורי הבחירות, אז תיאורטית יש להם כמובן את האפשרות להשיג מספר מנדטים ואולי אפילו מספר מנדטים המבוטל, אבל לא תהיה להם שום השפעה על המבנה הקואליציוני, משום שהם למעשה לא יוכלו במסגרת בחירות אזוריות להשפיע על הרכב הממשלה. הם יהיו כוח, אולי כוח לא מבוטל של 10, 12, 13 מנדטים, אני לא יודע, אבל הם יוכלו לייצג את אותו מספר, ולא מה שקורה היום, שהם בסופו של דבר מצליחים להשפיע על התפיסה הכוללת של הממשלה, על המדיניות הכוללת, שזה מציאות בלתי נסבלת כמעט. אז עכשיו בוא נלך, אנחנו סובלים מממשלות מיעוט, עכשיו זה הפך להיות ממש מאוד קיצוני, אבל גם מדינות שבהן יש בחירות אזוריות, גם הן סובלות לא פעם אחת מממשלות מיעוט, זאת אומרת ממשלות על חודו של קול, וכשאתה מגיע לחודו של קול, חודו של קול זה גם יכול להיות הפרש של אחוז, 2, 3, 64, 56, זה נקרא אצלי חודו של קול, כי זה לא קבלה בהסכמה, אין פה טוב משותף, אלא כל אחד נאחז בשלו. יכול להיות שיש לנו איזה בעיה שהיא בסופו של דבר קואליציה ואופוזיציה, מה הסיפור? זאת אומרת, זה משהו ארכאי שאמרו צריך להיות קואליציה ואופוזיציה, למה לא הסכמה כללית? למה לא להגיע לפתרונות, לטוב משותף? למה באת לכנסת? בשביל לריב שתהיה ביחדה ובנגדה, תרגמו את זה לעברית, קואליציה זה יחדה, אני רוצה את כולם ביחדה. זאת אומרת שגם אם יש לנו ויכוחים, כסח והכל, נגיע בסופו של דבר לפתרונות מוסכמים, כי אחרת אנחנו נמשיך עם הטלטלת הזאת גם בבחירות אזוריות, וזה החשש שלי. אז נכון, כבר צ'רצ'יל אמר שדמוקרטיה היא שיטת הבחירות, כנראה, או צורת המשטר, לא שיטת הבחירות, צורת המשטר הפחות גרועה ביחס לסוגי משטר אחרים. ונכון שגם במסגרת של בחירות אזוריות ממשלה יכולה או ליהנות מרוב קטן או בתקופה מסוימת אפילו לכהן כממשלת מיעוט. אני אומר בהקשר הזה שקודם כל הרבה יותר קשה להפיל ממשלה, כלומר ממשלה כן יכולה ליהנות מסוג של יציבות אם היא מקבלת את המנדט בבחירות להוציא לפועל את המדיניות שבשמה היא נבחרה. אבל במקרים, תראה, במקרים רבים ההתנגדות יכולה להיות מאוד עניינית. בסופו של דבר, אם יש משבר כלכלי, יש משבר ביטחוני ודברים משתנים, אז חלים גם שינויים פוליטיים, אבל הסיכוי שהשינויים הללו יהיו תוצאה של איזשהו לחץ של קבוצה קיצונית שיש לה איזה שהם אינטרסים מגזריים, היא הרבה יותר, הסיכוי הרבה יותר נמוך שהממשלה בגלל זה תוכל ליפול במסגרת של שיטות בחירות אזוריות שמעודדת את הראייה המערכתית יותר, את הראייה הכללית, את שיתוף הפעולה כמו שאתה אומר. אנחנו גם יכולים להסתכל על דוגמאות מהעולם, כי כך גם הרבה יותר קל להתמודד עם טענות מוצדקות שאתה מעלה במסגרת השאלה, ולראות שהיציבות היציבות הפוליטית כמובן במסגרת שיטת בחירות אזורית היא לאין שיעור הרבה יותר גדולה מאשר במסגרת של שיטת בחירות יחסית. אני לא זוכר אם הצגתי את הדוגמה כאן, אבל אפילו תחת מפא"י ותחת בן גוריון בעשור הראשון לקום המדינה נפלו 8 ממשלות, כלומר בן גוריון החזק והדומיננטי והמשפיע ומפא"י ההגמונית לא הצליחו לקיים רציפות שלטונית לאורך זמן, משום שגם אז
ממשלות נפלו על רקע של מחלוקות בנושא דת ומדינה, או איזה שהם לחצים קואליציוניים שנגעו לתפיסות ביחס אז למשל לגרמניה, כן, נושא שילומים וכולי, כך שאתה יכול ללמד עד כמה השיטה הזאת היא גם שברירית, היא גם מעודדת חוסר יציבות, והיא גם נותנת מנדט וכוח למפלגות קטנות שהייצוג שלהן בכנסת יכול להיות מאוד שולי, אבל ההשפעה שלהן על המדינות היא רחבה. כן, אתה מעלה ולא פעם ראשונה את הנושא של דת ומדינה, שאני חושב שזה עומד בעוכרינו ובעצם זה מפרק אותנו. זאת טענה שאני טוען אותה הרבה זמן, שהאורתודוקסיה בעצם לא רק שהיא מרסקת את היהדות, היא גם מרסקת את המדינה בגלל ההתעקשות הזאת, וחבל, חבל לכולנו, זאת אומרת גם לאלה שמאמינים וגם לאלה שלא מאמינים. זה חבל, וכן מציק לי העניין שאני רוצה לדעת בכל שיטה שלא תהיה. זאת אומרת, אין לי איזה ויכוח עקרוני האם הבחירות האזוריות תצלחנה. אני אומר, במצב שקיים אני בעד כל רעיון שיחלץ אותנו מהסיפור, אבל מה שאני חושב שאם אנחנו נהיה אנשים אתיים ומוסריים, המצב שלנו יהיה, אבל בחיוב, זאת אומרת שהכנסת לא תמרח קוד אתי וקוד אתי שמתעדכן. יש מ-2014 היה ניסיון לעשות קוד אתי, הם חיברו את התקנון עם הקוד האתי, ואתה רואה חוסר אתיקה משווע, ויכול להיות מעברים ממפלגות, זאת אומרת אתה התחייבת לבוחר לדברים, אתה מצביע לחוק שאתה לא מאמין בו, אז אני רוצה שהוא ידע שהוא לא יכול להצביע לחוק שהוא לא מאמין בו, אלא הוא יכול להגיד, אני מוסרית לא יכול, והוא לא יענש על זה, להפך, הוא יקבל נקודות זכות. זאת אומרת, אנחנו צריכים פה איזה סרגל ברור לעניין הזה. אבל זה כבר באמת תחשוב עניין. על זה שאפילו בנקים מחויבים בקוד אתי, עורכי דין, תיקח את עובדים סוציאליים, כולם חוץ מחברי הכנסת והשרים. לא, יש ועדת אתיקה בכנסת, השאלה איזה שיניים יש לאותה לא, ועדה. אני טוען שזה לא ועדת אתיקה, זה ועדת כן. תקנון, הם מתבלבלים, וזה חלק מהבורות לצערי, שהם לא מבינים מה זה אתיקה, הם לא מבינים שאתיקה אלה כללי התנהגות שהם מעבר לתקנון, מעבר לחוקים, זה הרצוי, ולא לא סתם קוראים לזה הרצוי, זה לא המצוי, החוק הוא המצוי, זאת אומרת הצלחת, זה ברירות הכישלון שעל סמך, הכישלון אתה מנסה למצוא איזה פתרון שיחסה על הכישלון, אבל האתיקה מדברת על ערכים גבוהים. אז קודם כל אני מסכים שלפחות קשה מאוד לחנך אנשים יחסית מבוגרים, בטח פוליטיקאים שכבר רגילים לקוד מוסרי מסוים כדי באמת להשיג רווחים פוליטיים, ולכן אני חושב, אני דווקא מגיע ממקום של שינויים מבניים שבצידם יש גם סנקציות, דיברנו על הנושא של אחריותיות, זה מה שבסופו של דבר יוכל לשכנע או למשמע יותר חברי כנסת לייצג את הבוחרים ולא לחשוב על טובתם האישית או על הטובה של המפלגה או של השבט שבשמו הם נבחרו. דומה הדבר ליכולת שלנו לקיים אפילו את החוק הפלילי. יבואו ויגידו לך, אנחנו בני אדם ואנחנו מבינים שאסור לנו לעבור על החוק, ואנחנו גם יודעים שאם לא יהיה חוק אז יהיה הרבה יותר קל כנראה לבצע פשעים. עכשיו, עוד דבר שחשוב לי לומר במסגרת דברים שאמרת, אני לא בא ואומר ששיטת הבחירות היא חזות הכל. זה צריך להיות באמת חלק משינויים בעיניי גדולים ומשמעותיים יותר. דיברת בצדק ואני לחלוטין מסכים עם התפיסה שלך שהנושא שמפרק אותנו יותר מהכל זה המחלוקת על רקע דת ומדינה. ואני במסגרת הספר הקודם שלי, יציאת חירום, דיברתי גם על הצורך של ישראל להפוך להיות מדינה פדרלית, כלומר לתת משקל יתר, וזה מאוד אגב גם מתחבר לבחירות אזוריות, לתת משקל יתר וסמכות וכוח ומשאבים לאזור שמייצג אזרחים שתפיסת עולמם או אורח חייהם הוא קצת שונה מתפיסת עולמם של אזרחים באזורי בחירה אחרים. כלומר, כן לתת מקום ומשקל
למשל לקבוצה ליברלית יותר שמתגוררת באזור תל אביב, ששם באמת אפשר יהיה לקיים בצורה חופשית ולתת גם לגיטימציה, לא כמו שזה קורה היום בגלל כל מיני יוזמות פרטיות או אפילו מרד של חלק מהרשויות המקומיות להפעיל תחבורה ציבורית בשבת, לאפשר לאנשים להתחתן במסגרת נישואים אזרחיים, גם אם יש לנו קושי, אתה יודע, לייצר איזושהי חוקה שכולם יסכימו עליה, לפחות במסגרות אזוריות, אנחנו נוכל לתת באמת איזשהו ביטוי לשוני שיש בינינו. אבל שוב, לא על חשבון היכולת והניסיון שלנו לחבר בין קבוצות ולשתף פעולה, בטח בנושאים ובתחומים שהם לא אידיאולוגיים זהותיים מורכבים, ודיברנו על זה. איכות סביבה ונושאים כלכליים וחברתיים וחינוך זה גם קצת קשור דווקא לנושאים שעל רקע של מחלוקות בין דת ומדינה, אבל לא חסרים נושאים שיאפשרו לנו לשפר את מצבנו ואת מעמדנו כחלק משיתוף פעולה עם אנשים מקבוצות אחרות במסגרת של בחירות אזוריות, לצד האפשרות, כמו שקיים שוב בהרבה מאוד מדינות מערביות שהן מדינות פדרליות, כי הן מדינות שאנחנו לא עשויים ממקשה אחת, יש בינינו הבדלים ופערים וזה בסדר גמור, וצריך לאפשר באמת לכל קבוצה לתת ביטוי לצביון הייחודי שלה, לצד יצירת מנגנונים משותפים שיאפשרו לנו עדיין לתפקד כחברה אחת ולשמור על מסגרת לאומית, גם אם היא לא מסגרת לאומית ריכוזית כמו שהיא היום, לפחות מסגרת לאומית שתאפשר לנו גם להרגיש מחוברים, מזוהים ואפילו גאים במדינה שאנחנו חלק ממנה. כן, וגם לשנות את הדיסקט, אתה דיברת שאולי השינוי המבני יעשה גם את השינוי החינוכי, נקרא לו לרגע, או הסברתי, ויבינו שבדמוקרטיה, כי יש איזו פרשנות לא נכונה לגבי דמוקרטיה, כי אומרים, מה אתם רוצים? בוודאי שהעבריין יכול להיבחר לכנסת, הנה אפילו בארצות הברית הגדולה מאותגרים, זה צריך להיות ברור שיש It's not done, זאת אומרת 70 חברי כנסת בזמנו קבעו שכן ראש הממשלה שנמצא בהליך פלילי יכול להיות ראש הממשלה, זאת אומרת It's not done, זאת אומרת אנחנו, זה צריך להיות ברור שלא קיבלת את המלוכה, אתה יודע שמואל א', בשמואל, הנביא שמואל אמר מה אתם צריכים מלך, אתם יודעים מה המלך עושה, ואנחנו צריכים להיזהר, לזכור את הנביא הזה שהוא אמר לנו תיזהרו מהמלכים שאתה אומר לא לא מותר לו לחטוב ומותר לו לקחת פה ולקחת שמה, לא, או שאתה נקי כפיים או שלא. נכון, אני מסכים. אז אמרתי, גם במסגרת של שינוי שיטת הבחירות, שינוי המבנה המשטרי, להפוך אותו לפחות ריכוזי, אני מאמין במסגרת פדרציה, גם לייצר מנגנונים וחוקי יסוד, וכן לנסות ולחתור לכינונה, אם לא של חוקה, אז של איזושהי אמנה, שבנושאים שהם במהותם באמת לא פוליטיים, נתת כרגע דוגמה לראש ממשלה שיכול להיבחר, למרות שיש עננת וחשדות, לא חשדות, הוא כבר הורשע אפילו, כן? הוא הורשע באופן פלילי, אז אין ספק שאנחנו צריכים לייצר פה הרבה מאוד שכבות, הרבה מאוד רבדים שיאפשרו לנו להגן על הדמוקרטיה שלנו, להפוך, לא סתם יש את הביטוי הזה של דמוקרטיה מתגוננת, כן? היא צריכה להתגונן מפני אותם פוליטיקאים, אנשים והליכים שיש להם אמביציה מאוד ברורה ואפילו כבר לא נסתרת לפגוע בה. נכון, יש לנו היום קואליציית 64 שהיא בטון יצוק בגלל משהו שאנחנו לא מצליחים לפרק אותו בדרכים דמוקרטיות, זאת אומרת זאת נקודת תורפה של הדמוקרטיה עכשיו, ואתה מקווה ובוא נגיד ככה גם צריך לראות מי יהיה מוכן לקבל את זה, זאת אומרת כי אנחנו תלויים עכשיו בוא נאמר מבחינה עניינית על אותם 64 שיסכימו, השאלה איך זה יתקבל, זה שינוי מהותי בסדר גודל גדול. אני חושב שגם בנקודה הזאת ההבדלים בין הימין לשמאל הם לא כל כך גדולים, כלומר פוליטיקאים מטבעם הם מאוד שמרנים, הם נבחרו בזכות שיטה מסוימת, השיטה הנוכחית. אנחנו רואים את זה גם עכשיו, שגם האופוזיציה לא כל כך רוצה ללכת לבחירות, כי הם מבינים שאם הם ילכו לבחירות אולי הם לא יהיו בכנסת יותר, שזה הוכחה למה שאתה אומר.
כן, וגם עצם העובדה שאנחנו נמשיך להיבחר על פי אותם קודים והליכים והסדרים, אנחנו נמצא את עצמנו פחות או יותר באותו מקום. אתה ראית כמה זמן ממשלת בנט-לפיד החזיקה מעמד. ולכן אנחנו צריכים באמת לנסות לחשוב לרגע מחוץ לטווח של השאלה מה יכול להטיב איתי פוליטית כן או לא, ולשנות את השאלה במילה אחת, מה יכול להטיב למדינה, או מה יכול להטיב לדעת הרוב, או מה ישרת את דעת הרוב. אם אנחנו נחשוב לרגע במונחים הללו, ואני לא משוכנע שהבשורה תבוא מהמפלגות הקיימות היום, ולכן אנחנו צריכים באמת או לייצר כוח פוליטי חדש, או לנסות לעורר את דעת הציבור, בדיוק אגב כמו שהיה כאן לפני 35 שנה, שבאמת נוסדה תנועה אזרחית לשינוי שיטת הבחירות, בסוף בחרו בשינוי שרק הפך את המצב לגרוע יותר, ועובדה שגם ביטלו אותו לאחר פרק זמן קצר, אבל אין ספק שגם אז זה נבע מהתחושה של גם העובדה שיש איזשהו כתוב ושיש תיקו פוליטי ויש את התרגיל המסריח, כבר באמת הייתה תחושה ציבורית של אנחנו לא יכולים כבר לשאת את הפוליטיקה הזאת יותר. אז היום זה קצת יותר קשה, כי הפוליטיקה הפכה להיות יותר מגזרית, ואם המגזר שלי יודע שהוא יכול להבטיח את מקומו בשלטון במסגרת הממשלה הנוכחית, גם אם זו ממשלה רעה שלא מקדמת אותנו לא בשדה הביטחוני ולא בשדה הכלכלי ומייצרת פה רק קרע ושסע, אולי עדיף לי לתת את הקול שלי עבורה, משום שהיא תוכל לייצג טוב את המגזר שלי. מה אני אומר, דוקטור שגיא אלבז, אתה ופרופסור אבנר בן זקן חיברתם ספר שאני חושב שהוא ספר חשוב, כי הוא מאתגר, זאת אומרת גם מי שיגיד, לא, לא, כן, אנחנו, דבר ראשון, כשאנחנו רואים רעיון, אנחנו רואים לא, זאת אומרת, אין בוא נקשיב. אז הנה, אני אומר, אני גם אומר שאני שיחקתי עם המחשבות האלה, אבל הנה, ספר שבאמת מאתגר את המחשבה, ומצריך אותנו לעשות חשיבה ובאמת לשבת, ואני קורא לזה לכל מעגלי שיח סביב מה שאתם קראתם לזה השבר והתיקון, כי אין ברירה באמת ריפוי ופיוס, אתה קודם חושף את האמת, בוא נדבר על מה שקורה לנו עכשיו, ועכשיו אחרי שהבנו את המחלה בוא נחשוב איך מרפאים אותה. אז דבר ראשון, תודה ענקית על תודה היוזמה, לך, תודה רבה. לך וגם למכון, ועוד יהיו עוד שיחות. בשמחה, תודה רבה.